תמורת קצת פחות מ-400 שקלים, תוכלו להתנתק מהכבלים או מהלוויין ולראות את הערוצים המסחריים חינם ובאיכות דיגיטלית. כתבנו אבי פרנקל בדק מה ואיך רואים. בלי להתחבר לחברת הכבלים, שאת משלמת לה כל חודש, את כל מה שאת משלמת. אז זה חינם לגמרי, והמכשיר עצמו כמה עולה? המכשיר עולה בסביבות 390 שקל. כשהגענו לחנות החשמל הזאת בתל אביב כדי לצלם את הכתבה, רחל שמע משהו על ממיר טלוויזיה דיגיטלי חדש, והייתה קצת מבולבלת. ומה, כל שנה אני אצטרך לשלם עכשיו? כמו שאגרה טלוויזיה? לא, רחל, זה לא קשור לאגרה. אותה כנראה תמיד תצטרכי לשלם. אוקיי, אז תודה רבה לך. אבל מהיום, כדי לראות טלוויזיה דיגיטלית, כבר לא צריך לשלם כל חודש מאות שקלים ליס או להוט. קצת פחות מ-400 שקלים עולה הממיר הזה, ומהרגע שתתקינו אותו בבית, תוכלו לראות 5 ערוצים, ללא תשלום נוסף. בלי כבלים. בלי כבלים. או לוויין. או לוויין. בלי דמי מנוי. בלי דמי מנוי. קוראים לזה DTT או טלוויזיה דיגיטלית קרקעית, וכמעט בכל חנות חשמל אפשר לקנות ממיר כזה שקולט את ערוצים 10, 1, 33, 2 ו-99. מכרנו מאות מכשירים כאלה, ובגלל חוסר מלאי לא הצלחנו למכור אלפים. מי שרוצה לחסוך עוד קצת יכול לקנות ממיר USB ולהפוך את המחשב האישי לטלוויזיה עבור כ-250 שקלים בלבד. פשוט תקענו את ה-USB הזה, רצנו איזושהי תוכנה, ואפילו יש לי שלט לזה. ויש לכם מחשב נייד, תוכלו לראות את הערוצים האלה מכל מקום בישראל, אפילו מאוהל באמצע המדבר. בממיר הזה למשל מימשו את כל התפריטים בעברית, באמהרית, ברוסית ובערבית. תראה לנו אמהרית, איפה אמהרית? בוא נראה, אבל הבעיה שיותר מטרידה אותי זה אם אחר כך אני יודע לחזור. ערביק, אמהריק. בממיר החדש אפשר להקליט תוכניות, יש אפילו משחקים, ויש לו עוד יתרון קטן. מהיום יש לכם יופי של אמצעי הרתעה צרכני, מול חברת הכבלים, או הלוויין. טוב, חגיגה במהדורה היום. דירות חטפו, ממירים בחינם, והכרטיס...